אני, גם שאני מסתלמת עליה, כאילו, אלול וזה, לא ידעתי שזה באמת עד כדי כך. יום אחד נכנסת בסמדרש אצלנו, יהודי בסביבות הגיל 40, אומר לי, הרב גלזר, איץ' כוייך. אמרתי לו, מה? הוא אומר, על הבסמדרש שלך. אמרתי לו, מה, אתה לומד פה אצלנו? כאילו, אתה בא ללמוד? הוא אומר, לא, אני פשוט נושם פה אוויר. והאוויר פה עושה לי טוב, אמרתי, מה? אני בא, רואה פה את השחרור, דרך אגב, אצלנו בית מדרש, מי שמכיר, יש ביד אחרי התפילה, אני עושה מוסר דף היומי לאבריחים מהר מאוד, מאוד מהר. אבריחים שכבר קוטים מנה, שלא צריכים לומר בזה. ושם יש הומור, חבר'ה עם רמה גבוהה, הקיצור, שם, אתה יודע, אנשים לומדים וכולם באוזן איתנו, מה אנחנו רואים, חבל, בטח. ויש אווירה טובה, וכולם משפחה, וכולם זורמים. אתה יכול לראות פתאום אחד בחיים ציציות בחוץ, אחד ציציות בפנים, פתאום אחד עם ג'לבן, איך נסעת ללבן עם דרש. עכשיו, יש את הכל עכשיו שעשיתי כבר בחיצה, עכשיו שהכל, כאילו, יש לומדים את הסוגיות הזה, שלא להתבלבל עם כל... נרנסים, פתאום חברות המגיעים, פתאום מגיעים חבר'ה, יושבים מאיזו ישיבה גדולה בבני ברק, יושבים איזה כמה שבועות שם. יש אווירה טובה, אווירה שכולם בפנים, וכולם, יש טייגן, יש אווירה טובה. הוא אומר, אני אגיד לך את האמת, כשמגיע ספירס האוימר, אני נכנס לחרדות. אומר, מהשיחות מוסר ששמעתי על יום הדין על התירה. יש פה יום הדין על תירה. יש פה יום הדין על תירה. מה יצא ממך? מה יצא ממך? מה יצא ממך? הוא צועק המשגיח. מה יצא ממך? משגיח, מה יצא ממך? אני רוצה להגיב. אני רוצה, אני בא לייצג את הנתבע. אזרחי ישראל, אני עומד כאן על הבמה, על הבימה של בית הכנסת, לייצג את השפויים בדורנו. האנשים שרוצים לראות אור שמש, ליהנות מבריחה ולבלוב, ולא לשבת כמו ציפור בכלוב. לשמוח, לנשום, להיות רגוע, ולא להרגיש בכל משפט זעזוע. הייתי מציע לכם לחייך, כי אם לא, אתה הולך להסתבך. תפעיל את היום, לא כזה, ואני לא מחזיק מציע כלום. יצא, אני לא מחזיק מציע כלום. אז אני שואל את אותו, יש לי שהפחית את האברך בן 40, שהוא מפוחד כבר 20 שנה דרך אגב מהישיבה, הוא בפחד. אומר, אלול, אומר, אני בא לפה לקבל, כאילו, אנחנו נקבל, נו, זריקות. אני פעם אחת אמרתי בדרשה, רבוי סי, וואי, עוד פעם מגיע אלול, אני מתגעגע. מי שאמר לי, הרב, אתה נורמלי? אתה מתגעגע לאלול? כן, מה שבא אלול? למה להגיד את המילה הרב? למה אתה את המילה הזאת? למה אתה מקלל? מה? למה אתה מקלל? מה אתה מקלל? אז מה תגיד לרב גלזר, מה תענה? מה יכול לענות הפרקליטות של הנתבע? מה, אתה בא לי, אתה בתור נתניהו? רבותיי, שמעתם על...